מתקפות החוטים מציפות בעיה. אין מספיק מחליות נפט בעולם. תעשיית הנפט מתמודדת כבר שנים עם מחסור במחליות לשינוע נפט, והתקפות החוטים עושות להם את החיים אפילו עוד יותר קשים. המצב הוא שאין מספיק מחליות נפט לשינוע. מחליות קיימות ישנות מגיעות לסוף חייהן, מתפרקות ומצמצמות את המלאי הקיים. וקצב הייצור של מחליות חדשות איטי מדי ויקשה לספק מענה על הביקוש. לדוגמה, רק שני סופר טנקרים שמיועדים להובלת נפט צפויים להתווסף לצי הימי העולמי בשנת 2024. מדובר במספר ייצור האוניות הנמוך ביותר מזה 4 עשורים, וכ-90% מתחת לממוצע השנתי מאז שנת 2000. סיבה נוספת למספר הנמוך תמונה בעובדה שאוניות התובלה שמצטרפות השנה לצי הוזמנו עוד בימי הקורונה. במהלך המגפה חברות רבות דחו או ביטלו הזמנות של מחליות נפט. לפני העזרות על המחסור, נאלצה תעשיית הנפט להתמודד עם מלחמת רוסיה-אוקראינה, שגרמה לחסימת המעבר בים הבלטי והאריכה את מסלולי השייט. בנוסף, אמברגו הנפט על רוסיה תרם להרחבתו של צי אפל, שהתחיל להתפתח עוד בשנת 2020 במהלך מגפת הקורונה, ובו סוחרים אגרו נפט במחליות מוסוות, ובכך הגבילו את זמינות מחליות הנפט בשוק העולמי. כעת, עם איום החוטים בים האדום, יצרני הנפט נאלצו שוב לשנות מסלול, ובמקום לעבור בתעלת סואץ, האוניות יוצאות למעקף דרך דרום אפריקה, פעולה שמייקרת את עלויות השינוע ומעריכה את משך ההפלגה. לפי הערכות, המעקף דרך דרום אפריקה העלה את היקף השימוש בכלי השייט הקיימים ב5%, ייקר את עלות השינוע בכמיליון דולר לשייט בודד, ומעריך את ההפלגה בין 2 ל-18 ימים. תקיפות החוטים, השפעתן על המסחר הימי והמעבר בתעלת סואץ, הובילו להקמת קואליציה צבאית שמשלבת כוחות חיל הים מ-20 מדינות בהובלת ארצות הברית במטרה להבטיח את האוניות. אך למרות זאת, חברות רבות עדיין בוחרות שלא לשוט במרחב הים האדום ומעדיפות לבחור בדרך העוקפת. וכשפחות אוניות נוסעות במסלול הקצר, כך היקף השינוע מצטמצם ועלויות מטפסות.